מה קורה חברים? כאן ניב ושגב. אני לא שגב, זה קריסטגר, לשקרן. אני ושגב פרצנו לילדה קטנה שיש לה משתמש. שגב בוא נעשה פארטי. איפה אתה נעלמת? פאק, זה הוציא אותי מהשרת. כן, שמתי לב שנעלמת. טוב, אני בינתיים אראה להם משחק אחד. נעשה משחק עד שאני אכנס, מקווה חוץ שלא באמת. שתוק שנייה. אני מקווה שלא יהיה לכם לאגים כי יש לי משהו חדש. תוכנת צילום לתמיד. ולא לחודש. לא לחודש, לתמיד. סגב, תהיה בשקט. כפי שאתם רואים רק עכשיו התחלתי. זה המשתמש היחיד שאני מחליף לו כל דקה סקין, נכון סגב? כן, כן, כן. כל יום אני מחליף לו סקין. לא, אבל תשאיר את זה, הסקין הזה חתיכי. נכנס. איפה החרב? אוי, סליחה. התקשרו אליי, מצטער. רפרש דן דרה דרה דן דן. סוף סוף הביאו לי. פאק, אני צריך להיכנס למשחק מחדש. תגיד להאקר שלא יתקשר אליי. רגע, שחקי, אני שם אותך בממתינה. סבבה. Where is Michael? Where is Michael? ג'קסון, סתם. חיים. איפה מייקל? לא, שלח לי הודעה שלא יתקשר. אין צ'יקדיקדו. יאללה, אנחנו קוראים אותו או שלא? היום נראה בפרק הזה, ועוד שנייה דפקו לי חץ. תודה. ניב, תשים מצב בלתי נראה. אוקיי, אחר כך אני אעשה את זה. שגב, מישהו קפץ אליי, ניסה להפיל אותי, נו. והוא קפץ והוא נפל. צופים יקרים, האינטרו בזכותי ואני הבאתי לניב את הקישור. הכנתי לניב את האינטרו. הוא לא הכין, הוא הביא לי את הקישור. אבל אני הורדתי סם. אני הבאתי לו את הקישור. אני מצאתי לו את הכל. עכשיו יש לו אינטרו. לא הדלקת את הדוד שם, אחי. אוי, הרגו אותי. הדלקתי איזה מהם? בוא תראה. את השמאלי. זה? כמה זמן? רגע, תחכה שנייה. יש זה... לך חמים. נו, למה אתה חוזר זה לא כך קשור. זה היה זה? להחזיר אותי ללובי? בטח שהם באו, הם אני חיכו. אחזור לכם שאני ושגב נתחיל משחק. עוד שנייה. כשאתם באתם ואתם חיוויתם את הדוד. תמשיך מהר. אוקיי, המשכנו ואני פה. אני על התיבה הזאת שם, ואתה תלך על פה. בסדר, אבל מתחלקים. לא כמו... ידעתי שיצא לי דברים טובים. או, גם- לגינס ו... דיימונד הלמט. כך. רגע, יש לי דיימונד סורד. מישהו בא אלינו. רוצה לראות משהו? הצילו. בו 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 בו. למה עוד אתה שנייה. עושה אותו? תביא לי קצת. כך. די. איי, לא, זה עושה לי F1. אני לא רואה כלום. לא. הרגו אותי. כן, גם- זה עשה לי F1. בגלל ה-F1 המפגר הייתי יכול להפיל את השני ואת שתיהם. איזה מעצבן זה. איך תקע אותי שם באיזה חור? תיכנס לאיזה משחק, זה לא משנה. בוא, רגע, אני אעיף את כל האנשים המעצבנים. זה עדיין פארטי. נחזור לכם במשחק הבא. הטימס? כן. אוקיי, חזרנו, אנחנו שוב בטימס. תפקיד של לוטם. איפה? הנה, וואלה, נכון. פתאום זה היה לוטם. איפה אתה? אתה לא לידי. הנה. אני פה, מה שלך? אני הולך על פה ו... לא, יודע מה? אני אלך על האמצע. עכשיו אני באמצע ובצד, אני. אז אני היום עכשיו לוקח שתי תיבות. זו, סגב. תביא לי. כך. תביא שרנוס לי. אחד.
קח פיקקס. קח בלוקים. יורים עליך. עוד שנייה אני מת! הולי שיט! עוד שנייה מתתי. אך. היי. אך. עוד שנייה אני מת. הרגו אותי, מה? איזה האקר! הוא ירה בי איזה מעבר טיל למקום. האקרס מדפאקרס. שגב, קח לי את הדברים. אני לא צריך שום הוא ירה דבר. בי דרך הקיר. טוב, אז נחזור לכם במשחק הבא. קיבלתי חרב דיימונד עם שרפנס 1. מה קיבלת? חרב דיימונד עם שרפנס 1 אחי. יפה. פאק! תביא לי חרב. כך. כך. But I hate to. But I hate to. שגב, נו! טראמפ מטבל. בוא נשים. אבל אין שום רמה. גנב. תודה. Lucky fishing rod. יש שם מפיס. לא! הרגו אותי! הרגו אותי, מה זה? הם צ'יטרים. איזה האקרים? אני לא סובל האקרים. לכו תזדביב. ביפ. ביפ ביפ כאילו יכולנה. נחזור לכם במשחק. יאללה להסיס. חזרנו אליכם. רגע, אני אבדוק. But I hate to. But I hate to. מה קורה סגיב? אני אני הטיפה הזאת. במערה עכשיו, אתה לא לוקח לי כלום. טוב, אבל אתה יודע שרק פה יש את הדיימונד סורד. יפה לך. אני כבר יודע את כל המפות. סתם, אין פה דיימונד סורד. רגע, אל תיקח לי כלום, יש לי לאג. ביפ, ביפ. מה זה? יש פה שתי... אתה קורא לתוך הבלוק. יש פה שתי מפות. יש פה שתי טסטים מתחת. But I hate to. איירון צהר. איך אתה היה לך שתי תיבות? שכחתי להגיד לך. רמאי, תביא לי משהו. בוא נדע... רגע. עוד. יש לי מלא. ויש לי גם אינצ'נטנט וטייבל ו8 בוקשל. יאללה, שים. יאללה, סגר. מה אתה שם? רגע, אחרון, והנה, אני שם. רגע, אני שם גם בוקשל. מאיפה הבאת את כל זה? יש לי קיט. שים עוד. אוי, יש לי אמברקין! יואו, בן זונה! ראיתי שהפילו אותך בכדורי שלג עוד. בן זונה! למה? שגב, תפסיק לצרוח. מה זה? זה לא חישף לי כלום. למה? שגב, אל תצרח. אתה מראה לקהל דברים לא טובים. זה שגב עצוב. עכשיו אני לא יכול לשחק. שאלה רק עכשיו עבדתי. כי גם לי זה היה. תפסיק לצעוק. סגר, יש פה משהו לבד בתים. זה שהרג אותך, אני הולך להרוג אותו. סגר, תפסיק לצעוק. הוא עושה איתי טים, סגר. כי הוא רואה שאני ארמר מלא עם חרב איירון. באמצע שהם יריבו, אני אלך לעיר. יאללה, שעבור. סגר, בינתיים תתחיל משחק.
ראיתי שהוא זרק בעיטה. יאללה, שיבוא, אני רוצה לעבוד עליו. שגב. שגב. מה? התחלת משחק? עכשיו אני אנסה. נו. מה זה הלאג הזה? שגב, יש לי לק שהוא לא מת. אוי, יש לי בעיה באינטרנט. שגב, הרגתי אותו. סליחה, כי היה לי עכשיו באג. הנה עוד פעם. או, קבוצה מהאירו. שק וסואן. שגב. שגב. מה? אתה מעוצבן? זה יצא לי מהשרת. טוב, יש לך מזל שזה לא באמצע הסרטון. סטייק. בוא נעבור לבאמצע. שגב, נשארו 4 אנשים ו3 טימס. באמת, עכשיו אמא שאני לצרוח עליי. לא, נפלתי. דרקו לי חץ או ביצה, לא יודע מה. אז נחזור לכם במשחק הבא. אז גמרנו להיום. שגב קצת מעוצבן שהוא מת, והוא לא מצליח להיכנס לשרת. ועכשיו אמא שלי תתעצבן עליי. אז מקווה שנהנתם. יאללה ביי.